תשימי לב שהיא תיקח את כל התרופות שלה. בסדר, אמא, הרשימה אצלי. הייתי יכולה להגיד לה שלא תיסע איתי. לעשות את ההזדמנות האחרונה שלה לנסוע. אבל למה התעקשה לנסוע דווקא עם הכיתה שלך? אני רוצה לנסוע גם לבית שלהם, אמא, לא רק למחנה ריכוז. מה? כמו שהיא אמרה לי. לא אמרה לי מילה על זה? אם היא רוצה לבקר בבית שלה, למה היא לא נוסעת איתי? חייכי, מה אתה עשי לי סצנה עכשיו? אני שאלתי אותה מיליון פעם אם היא רוצה לבקר שם בבית, ושאני אשמח לנסוע איתה. אבל היא שותקת, היא לא עונה כלום, ואת יודעת מה היא תוקעת לי כשהיא לא רוצה לענות. אני, פסיה גולפרד, נשארתי בחיים, זה מה שיש לי להגיד. יותר מזה היא לא שיתפה אותי בכלום. די. חוץ משל נגיב לתתחת, אני עושה בשבילה הכל. למה היא עושה לי את זה? הנה, בא, תגידי לה מה שאת רוצה. גם תהיו שם ביום הולדת שלה. זה יצא. אני מוכנה. סבתא, אני תכף בא. אני מקווה שתהיה לכם נסיעה טובה. אני מקווה. חשבתי שאנחנו פעם נעשה את הנסיעה הזאת. יעלי ביקשה, ואני הסכמתי. הייתה לי סבתא, גם אני הייתי רוצה לנסוע איתה. אבל לא הייתה לי סבתא. רק אל תשכחי להשקוט את העציצים שלי. בסדר, בסדר, אמא. בגלל שתיסעו לשלום ותחזרו בשלום. בעזרת השם. סבתא, את עוצמת עיניים כי את פוחדת? אני מנסה לחשוב על משהו אחר. על מה את רוצה שנדבר? כל החברות שלי עמומות ממך. הן לא מאמינות שזאת הטיסה הראשונה שלך. סבתא, על מה את חושבת? על איך ששמחתי כשאת נולדת. ושאת כבר בת 17, בדיוק כמו ש... בדיוק כמו מה? בדיוק כמו שאני הייתי כשלקחו אותנו. די, סבתא, עכשיו רק דברים שמחים. רק תגידי לי כשכבר נהיה למעלה. בסדר.